50 ותראו איזה דבר מגניב מצאתי. אתם יודעים מה זה חברים? לא? אז יאללה, בואו תשימו לייק, תרשמו לערוץ אפילו פעמון, ובואו נלך לשולחן הבוקסים, נפתח את זה. אוקיי חברים, אז גם לשולחן הבוקסים, ותסתכלו מה זה הדבר הזה. מה אתם אומרים? מלא אנשים כתבו כל מיני דברים בתוך הטאפ קהילה, אבל כמובן יש אנשים שמכירים את זה ויודעו שיש פה 100 חתיכות. מה זה 100 חתיכות? יש פה 100 קלפים חברים של פוקימון! אז אנחנו הולכים לפתוח את זה וכמובן לראות מה יש בפנים. יאללה, נתחיל? מוכנים? בואו נפתח את זה. איזה קלפים? מה יש שם? אני לא יודע, אני רק קניתי כדי להראות לכם, אוקיי? ככה, וואו וואו וואו, תסתכלו! זה פשוט חבילה ענקית! ו... בואו נראה. וואו, כל אחת זה ככה. תסתכלו, פה פוקימון אפילו בצבע צהוב, נכון? יאללה, נהפוך? בואו נראה. יש לי הרגשה חברים, תסתכלו לפי הזה. שפה כל זה, זה נדירים וסופר נדירים, אבל אני חושב שזה לא מקורי. תראה, יש פה וימקסים, חברים, אתם תסתכלו ותגידו לי מה קורה פה בכלל. 100 קלפים, אני אעביר אותם לאט לאט, תסתכלו. הכל לקלפים הם, נכון, הם כמו הולוגרמי כזה. תסתכלו מה זה. וימקס, וימקס, וימקס. הלאה, תקשיבו, אני לא יודע אם אפשר להעביר פה את כל המאה דברים, אבל תסתכלו, כל מי שכמובן ירצה את זה לקנות, אני אמצא את זה באליקספרס, אם לא, יש בחנות נקרא מוזלים, אתם יודעים, יש כזה חנות מוזלים, תרשום בגוגל מוזלים, זה שם החבילה כזאת, עלה כמה אתם חושבים? 30 שקל, נכון, תסתכלו כמה דברים, אבל זה נראה פשוט יפה, תקשיבו, זה אחד הדברים היפים, תסתכלו. פיקאצ'ו, וי מקס, וי רגיל. מה עוד יש פה? מה זה, רק וי ווי מקסים? זהו. תסתכלו חברים, פשוט 100 קלפים. בלי, יש גם וי רגיל. בלי שום דבר, תסתכלו. מה אתם אומרים על זה? לא יודע אם זה שווה מבחינת האספנות, אני לא חושב שזה שווה כלום. שזה לא משהו שווה, אבל הנה בבקשה, 100 קלפים. הופ, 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 וסוף. אוקיי חברים, היי, 100 קלפים, תקשיב, עברנו. אז עכשיו אתם יודעים מה מוכרים בקרטונים כאלו, אולי נמצא עוד משהו, ואני אראה לכם. אז חברים, כמובן, זה מזויף. אני לא אומר לכם, אל תקנו, כן תקנו. כל מי שרוצה, הוא פשוט יודע שפה יש 100 קלפים. סבבה, אז החלטה שלכם לקנות או מקורי או מזויף, זה נטו שלכם, תלוי בכסף, תלוי במלא מלא דברים, אוקיי? יאללה, אז אתם בסרטון, שימו לייק של מלאכים, תרשמו לערוץ אפילו פעמון, כמובן תשכחו לשתף את זה לחברים שידעו איזה דברים יפים אני קונה פה, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שיגיעו אליי, ביי ביי.